שכמעט כל העסקאות באיזשהו שלב נחזות כהולכות להתפוצץ. אבל כשאנחנו אומרים פיצוץ של עסקה, זה לא מהמורה של שינוי בתנאי תשלומים, לוח תשלומים, מועד פינוי, ימים לפה, ימים לשם. כשאני אומר פיצוץ של עסקה, זה אומר שנסתם הגולל על העסקה, כלומר העסקה לא תקרה. אנחנו כמעט ולא מגיעים למצב הזה, מכיוון שאנחנו דואגים כבר מבראשית להכין את הצדדים ולהכין את הקרקע מבחינת מימון, סוגרים את התנאים המסחריים, אם זה מחיר, פינוי, תנאי תשלום, ואנחנו מגיעים שוב לישורת המשפטית מוכנים. כשכבר הבשלנו את העסקה, הקונים יודעים בדיוק לקראת מה הם נכנסים או לקראת מה הם הולכים, המוכרים יודעים מה הם הולכים לקבל מהקונים. שוב, גם אם זה ברמה מפורטת של תנאי תשלום. ומעבר לזה גם, אנחנו נותנים לקונה סקירה מקיפה של העסקה, ברמת מיקום הדירה, מיקום של אנטנות סלולריות לידו, מוסדות חינוך, שייכות, תוכניות חלות, תוכניות עתידיות. אנחנו יודעים ממש לפרק את העסקה לגורמים כך שהכל יהיה שקוף וידוע, ולהגיע עם כמה שפחות שאלות לקראת המשא ומתן המשפטי. ככה אנחנו עושים עסקאות מוצלחות.